במחנה לשיפור האקלים בבלקהית' שבלונדון, לומדים כיצד לשמר ולשפר את איכות הסביבה. המחנה בסגנון עשה זאת בעצמך, ידידותי למשפחה, ללא תשלום ומנוהל כולו על ידי מתנדבים. אני כאן כי אני רוצה להיות מסוגלת להביט בעיניה של ביתי כשתשאל, מה עשית בנוגע לשינויי האקלים? במחנה לומדים כיצד לנהל אורח חיים עצמאי בעזרת אנרגיית הרוח, האופניים והשמש. כאן גם נפגשים, קושרים קשרים חדשים ומחליטים איך להעלות את מודעות הציבור לשינויי האקלים. אנחנו רוצים לראות שממשלת אנגליה אכן נוקטת צעדים אמיתיים לצמצום זיהום הסביבה. כלומר, לא לבנות תחנות כוח המופעלות בפחם, לא להרחיב את נמלי התעופה, ולהושיט יד לאוכלוסייה כדי להראות להם שכל אחד יכול לעבור לסגנון חיים עצמאי יותר. אנחנו מחוללים חשמל באמצעות סיבוב הדפשות. זה מעניק לאדם הרגשה של שחרור. אנשים כאן לומדים לעבור לסגנון חיים עצמאי יותר. באופן בסיסי אנחנו חייבים להפחית. זה לא מסר פופולרי, אבל למעשה לחיות פשוט ובחיסכון. זה דבר שמעניק עוצמה. זה מאפשר להתחבר מחדש להגבלות של כוכב הלכת האחד הזה בו אנו חיים. אתר המחנה נבחר בין היתר בשל נופו המדהים המשקיף על העיר לונדון. תזכורת למקום שבו מתקבלות ההחלטות על תקציב בקרת שינויי האקלים.